אני ראיתי צריכה להתבלבל או משהו כזה. אני לא יודעת, אני לא... לא, לא יודעת מה קורה. כל, תסתכלי על כל מה שנאמר עד עכשיו, זה התודעה דמיינה, סיפרה לעצמה סיפור, לא? כי את אומרת, אני לא יודעת מה קורה. כן. מה קורה? אין אף אחד מלמדי, זה מה שקורה. זה מה שאני אפילו אם, אם תעצרי שנייה ותלכי להכי גשמי, מה שקורה, הגוף יושב פה, זה הדבר היחידי שקורה, זה החיים כרגע, וגם זה סיפור. ועכשיו, בלי המחשבה הזאת, מה באמת קורה? זה, אין תשובה לזה. אז בעצם, יש לשים לב מה, איזה זרעים נכנסים לתודעה. כי יכולים לשתול תודעה בגלל שההרגל שלה הוא לאסוף, כן? רעיונות והרגלים חדשים גם, בקלות, היא מאומנת בזה, לא? מה היא עושה? מי... אנחנו אפילו לא יודעים ממתי, כל מה שהיא עושה, היא אוספת רעיונות. נכון? עכשיו פתאום היא מתחילה להתיר את עצמה, מישהו עוד תודה שאני תופס, אני מקרין, וגם אני, אם אני הולך אליה, זה אומר, אני רוצה שהיא תגיד לי משהו. לאזן בין גוף, לא, בין הרוח לגוף, זה מה שביקשתי. כי אין, אין, הרגשתי שאין איזון, זאת אומרת, כל כך הרבה ידע, שפע, בתוכי שפע. ואין איזון בחומר, אז זה מה שביקשתי לעשות, לאזן, ואז היא הכניסה את האלמנטים. מה זה לאזן בחומר? שלא יחסר בחומר, שיהיה שפע בחומר. שאני אהיה מנוח גם במקום הזה. לא, לא להתרוצץ, לדאוג. זה גם קרמה. לא, זה סתם אשליה. מה, לעבוד בשביל לאכול, לא? לא, זה אשליה. אז לא צריך לאכול, כי אני לא אוכלת כבר כמה ימים. לא, זה לא משנה בכלל. לא, אין לזה משמעות. כי גם התודעה עושה עניין זה שבגלל מנקודת מבט אני גוף פיזי, אז היא אומרת, אני לא אוכלת כבר כמה ימים, היא איפשהו בזה היא עושה לעצמה וי. היא שמה ברזומה, בקורות חיים שלה, הנה וי, לא אכלתי כמה ימים, כי אני גוף פיזי, לא? כי מה היא אומרת? אני גוף פיזי, לא? זה הזדהות עם הגוף, לא אכלתי, כן אכלתי, כן? אז היא שמה לעצמה וי. ככה היא עושה את כל הטריקים, בגלל זה אנשים נאורים אפילו, מצביעים, אל תיתנו לשום דבר חשיבות, תפסיקו כבר, תפסיקו. כן אוכל, לא אוכל, כן תנשום רק אוויר ולא תאכל, לא אוכל. ממש מרשים, הם לא מתייחסים לזה. הם לא מתייחסים לזה, כי זה, מה הם קוראים לזה? גן ילדים. אתם משחקים בנדמה לי, אתם חולמים, תנוחו בתוך, תנו לתודעה לנוח בתוך עצמכם, שקט, מוחלט. בסדר, אני צריך לאכול, זה חומר. לא. לא? לא. אי אפשר לתת לו לאכול? להתקיים, צריך לעבוד בשבילו? בשביל שהוא יאכל? איך אני? לא, לא צריך. זה אמונות. זה מה שצריך להתיר. זה אמונות. לנתק מהכל? לא, את לא יכולה. זה הקרמה, זה מה שאני שואלת. לא, זה התניות, כל פעם שהן עולות, יש לחקור אותן. כי מה בעצם התודעה, בגלל שהיא גוף פיזי, היא מאמינה שהיא גוף פיזי, כי היא לא, היא מקרינה את זה, היא מאמינה שהיא צריכה משהו בחומר בשביל לנוח. רק שיש לה את החומר, היא לא נחה. כל פעם מחדש היא מוכיחה את זה, שהיא לעולם לא נחה כשיש לה. לא, לא משנה מה. אז היא מלאה, היא כבר, אז היא טייפה. היא מזה, אז היא לא נחה. היא לא נחה. ומה שקורה, רק כשהיא חוזרת למי שאת, רק שם זו המנוחה היחידה. וההוכחה היא שהיא לא צריכה לנוע חומר, כי כל לילה בשינה עמוקה, כשהיא חוזרת לעצמך,
אין לה שום מגע עם שום אובייקט של העולם, והיא תמיד מאושרת. זה אומר, זה לא תלוי וזה לא נסיבתי בשום דבר. כי אז זה עוד האמונה, או יש האמונה, אז אני צריך עוד משהו חיצוני בשביל שתהיה מנוחה. מה הטקטיקה שלה? היא אומרת, אני דוחה. אני דוחה. כי יש עתיד. אני עוד צריכה משהו. שפע אמיתי? אתם יודעים מה זה? זה שאני רואה שמה שקורה, זה מה שאני צריך, ואני עוזב את זה, ואני מפנה את המבט אפילו מזה. אני לא מתעסק אפילו עם מה שקורה. זה שפע. כי אז אני נח בתוך השפע. התודעה נחה, כן? מה זה אומר? אם אני... הבנתם או יש מה לחזור? מה? תחדד איתה. עוד פעם? את הסוף, כן. שפע זה לראות, הרי כשאני רוצה מה שאין, זה לא שפע, נכון? נכון. זה אומר, אם אני צריך לאזן את החומר עם הרוח, שזה סתם סיפור, והרבה מתייחסים לסיפור הזה, זה בסדר. מה שקורה, זה אומר עוני, נכון? חוסר. עכשיו, גם מתלווה לו פחד. מה יקרה אם אני לא אצליח? מה יקרה אם אני לא אצליח? מה יקרה אם לעולם לא תצליחי לאזן בין מה שאת קוראת רוח, שזה מחשבות, וחומר, שזה גם מחשבות? מה יקרה אם לא תצליחי לאזן את המחשבות? ואז השאלה היא, מי את? את המחשבות? או זה שלא זז ולעולם לא משתנה. והאם המחשבות הן אמיתיות שצריכים לאזן משהו שם? כי יש גם האמונות, צריכים לפתוח את כל הצ'קרות, ושכל האנרגיה תיפתח בשביל שתחווה את עצמך. רק מי שאני אין לו שום מערכת יחסים עם צ'קרה, אנרגיה וגוף פיזי ועולם. אז איך זה בכלל קשור? איך מהנקודת מבט של התודעה, שהיא מאמינה שהיא אובייקט, היא עשתה את הקשר הזה, כי היא תלויה במי שאני. מנקודת המבט של מי שאני, לא מודע בכלל לזה. זה חלום, לא מודע לזה בכלל. זה לא אמיתי, אני לבדי קיים. אז עכשיו, העבודה. תתירו את החלום, תנו לה תודה לנוח בתוך עצמכם. עכשיו, אם לא רואים את זה, אז זה בסדר. בגלל זה... אוקיי, זה דבר אחד. וגם מה... אם אני רוצה שמישהו יעזור לי, כן? כמו מישהו שמתקשרת או מתקשר, בעצם אני תולה תקוותיי במשהו חיצוני, עוד פעם באובייקט. ועכשיו הוא נותן לי כל מיני בולשיט שהוא מאמין. כי הוא אולי בחלום, אני לא יודע, אולי לא. רק אם הוא מתקשר, הוא בחלום. כי כל מה שהוא יוכל לתקשר זה חלום. דמיונות, תרגומים, פרשנות, גם אני לא יודע כמה הוא או היא מפרשים מהנקודת מבט שלהם, או רק רואים תמונות שהן ניטרליות. וגם אם זה יהיה הכל ניטרלי, מה הוא רואה? תמונות מנטליות, חלום. ועכשיו הוא אומר לי, בחלום, אתה צריך להתייחס לחלום, כאילו זה דבר אמיתי, אתה חייב לעשות כל מיני דברים. בסדר, בוא, יותר חשוב לי לראות אם החלום הוא אמיתי, אני לא הולך לסדר את החלום. לא הולך לתקן את החלום. כי כשהתודעה מתעוררת מהחלום, היא מבינה זה לא אמיתי, מה יש לסדר שם? אז זה לא משנה, השם שלי, והתאריך לידה שלי, ושום דבר, זה מי תתאים, שאנחנו כן עוברים דרכם. מי? מי? את? או התודעה? התודעה, בסדר, היא חולמת. תתייחסי אליה כנל. זה חלק מהאתרה. שהיא חולמת. כן, להתיר את זה. גם את הגלים האלה. חלק מהחזרה לבית. רק מי עושה את זה? התודעה. יופי. אז תתייחסי אליה בעתם, תעזבי אותה לנפשה. אבל היא חברה שלי. לא, אין לך שום מערכת יחסים איתה. כן? זה היא, זה... אז מי, בשבילך?
התודה? מה? כן, שלך. בשביל מי? שלך. למי את מתייחסת? את מצביעה על הגוף. בשביל אלון. אלון זה תמונה מנטלית. אלון זה בעצם חלום. החלום הזה מדבר לעצמו ומספר לעצמו סיפורים, ואותו חלום מספר לעצמו את החלום בתוך עוד חלום שהוא קולקטיבי, ומי שאני בכלל לא זז, לא משתנה, לא מדבר ולא מספר כלום. ואיך זה? עכשיו, זאת האמת של כולם. עכשיו, אם יהיה רצון שהסיפור יהיה אפילו לרגע אחרת, זה אומר זה נראה אמיתי. יש שם אני. שזה כבר פתאום שכחתי את עצמי, ואני חושב שאני the storyteller. וגם אם זה קורה, זה עדיין לא משנה. מי שאני לא מתייחס גם לזה. כי הרי מי שאני לא מודע לזה, אז אפשר להגיד שהוא מתעלם מזה. או שזה לא קיים מבחינתו. כשאתם חווים את עצמכם, אפשר חווים את זה. חווים. אז רק לשים לב לדברים האלה, כי מה הרגל? שאני גוף פיזי, זה אני. ואני צריך משהו בפיזיות. ואם אני אשאר אפילו עם זה, ואני נכון, כי אני גוף פיזי, אני צריך משהו בפיזיות, מה אני צריך? את מה שקורה. זה ודאי. נכון? האם אני מוכן להתמסר לזה? האם אני מוכן להתמסר למציאות? כשזה אני שואל, האם אני מוכן? האם התודעה מוכנה להתמסר למציאות ולא לחלום שלה בתוך המציאות? נכון? כי מה קורה? התודעה האישית חולמת מה היא רוצה, מה היא צריכה, מה בחלום שלה בתוך המציאות. כי היא רוצה משהו מהמציאות, לא? היא רוצה משהו ממה שקורה. שהמציאות תהיה אחרת. כן, זה מה שהיא רוצה. אז היא חולמת בתוך המציאות. בואו תנו לה להתיר את עצמה מזה, או שתתמסר למציאות. זה מה שקייטי, קייטי, אם מסתכלים על מבחינת הדרך שהתודעה אצלה עברה, זה... היא מאוד טנטרה. טנטרה זה אומר, היא התמסרה משני הכיוונים. אחד התודעה בחלום התמסרה למציאות ולמי שהיא. כלומר, התודעה אצלה השתמשה בשתי נקודות כניסה להתמזג לתוך עצמה. נחזור על זה? זה בהיר? לא. לא בהיר? לא בהיר. אם התודעה מתמסרה... היא בשני מישורים? לא. התודעה אצלה, הטנטרה, יש מלא אסכולות. רק אחד האסכולות, אנחנו לא מדברים מיניות בכלל, כן? זה לא קשור בך, זה יישום של יוגה, התמזגות לעצמך. כן? אז ההתמזגות יכולה או רק לעצמך, ואתה בעצם עוזב את מה שאתה מקרין מציאות. בסדר? זה כיוון אחד. אצל הביטוי, לפחות כשאני מקשיב ומסתכל, הביטוי, ואז יש עוד אסכולה, זה להתמסר למה שקורה באופן מלא. זה אומר, לכל מה שקורה, להתמסר, זה אומר ההתמסרות למציאות. כן. אז זה עוד כניסה, למה? כי אם זאת שחולמת, היא רוצה משהו אחר מהמציאות. אז אם היא רואה את המציאות כמו שהיא, היא נעלמת. כי אין לה רצון. רוצה, לא רוצה, אין לה את זה. המנוע הזה נעלם, נכון? אז אם רואים שכל מה שקורה זה מה שצריכים, זה אומר מה שרוצים. כי אז כשאין רצון, זה מה שבעצם אני רוצה. אני רוצה להרגיש אחד עם הכל.
עם איזה הכל? עצמי. התודעה נעלמת. אז כשקייטי מצביעה שאין טעויות במציאות, תראו את זה, בעצם, ככל שתראו את הוויכוח, עם המציאות, אין אני שמתווכח, זה נקודת כניסה לתוך עצמך. כי עצמך והמציאות לא נפרדים. אז זה אומר שתי נקודות, היא פשוט השתמשה, זה שלם. כי זה לא משנה מה הכיוון, זה התמזגות לתוך עצמך, כן? כי זה אפילו לא למציאות. בהיר? כי זה כמו, היא יכולה, שמעתי אותו, המציאות זה הסדר העליון, ואפילו לא זה. זה אומר אפילו אין מציאות. כי נכון, כשאין מחשבה, גם אין מציאות. זה אומר... זה מה ששאלתי, וחזרתי על זה שוב ושוב, האם אפשר להתבונן בעצם במה שקורה, ושזה גם יהיה שער כניסה. כן, רק... שם גם לי היה... תקוע שם בדיוק המקום הזה, האם אנחנו חוזרים לעצמנו בהתרה של מה שאנחנו רואים, שהכל בעצם לא קיים והוא חלום? זה בכל מקרה. בכל מקרה? או שאנחנו מתבוננים במה שקורה ואנחנו לא מתווכחים ממה שקורה? לא, זה לא הדרך. לא ככה התודעה חוזרת. התודעה לא מתבוננת על מה שקורה. היא בעצם מתירה את ההרגל שלה לרצות משהו אחר ממה שקורה. אוקיי. אז ההסתכלות היא על המחשבות. והנקודת ייחוס היא רק המציאות. כן, כן. זה מתוך אומר... מתוך מה שאני רואה זה בעצם המחשבה שלי. או לראות, אני רוצה משהו אחר ממה שקורה. כן. אז זה המחשבה. כמו, כנגד המציאות. ולא הפוך, מציאות. אנחנו לא הולכים להיות נוכחים במציאות. היא לא מעניינת. לא. אוקיי. כן? זה עם המחשבה שמתווכחת. ואז כשהיא מפסיקה להתווכח, אפשר... היא יותר שקופה, נכון? כי היא לא בתגובה. אז אפשר גם לשאול, היא תשאל את עצמה והיא תנוח בתוך מי שאני. היא תיעלם. כי כשהיא בתגובה, היא נראית מה? יותר אמיתית. זה הכל. אז זה נקודת כניסה. זה לא המציאות. זה לכאורה. כי בשביל היכולת, הבדלה. נכון? אם התודעה היא אקטיבית, והיא עם הקרינה, אז עכשיו מה זה משנה מה קורה? יש לה כל רגע את ההזדמנות לחזור למי שאני. לכן, זה לא משנה כל כך מה קורה. זה לא באמת משנה. השאלה איפה התשומת לב ועל מה ממוקדים. מפה אני שאלתי, האם בעצם מה שאנחנו רואים זה מה שאנחנו יצרנו? ואז ענית לי שלא. שבעצם המציאות קורית לכשעצמה, ורק הוויכוח שלנו עם המחשבות שלנו על המציאות, זה המקום שממנו משתחררים. כי יש, אם זה אני מקרין את כל היקום. ואז יש, אני שמקרין את כל היקום, הוא חופשי. אוקיי. זה דוגמה שמשתמשים, זה אמא הקבישה, שהיא טובה קורא הקביש, דמיוניים, ויש לה הקבישון, שהוא עכשיו נע על הקורא הקביש של האמא, הוא יכול להסתבך בתוך הקורא הקביש של האמא. האמא הקבישה יכולה לנוע בחופשיות על הקורא הקביש של עצמה, שהיא תוותה, היא לעולם לא תסתבך בה. זה אני הקולקטיב. כן. אני שמקרין את כל היקום זה האמא הכבישה. אין, לא מסתבך. עכשיו יש צאצא קטן הכביש. אני שחולם בתוך החלום. אותו אני מסתבך כבר. הוא נאבד. אותו מתירים. ואז מה שקורה, גם אני, אז התודעה החופשייה היא נעלמת חזרה לתוך מי שאני. Okay.
זה אומר כשאין קונפליקט, ברגע שאין קונפליקט, אז התודעה לא ממשיכה להזין את עצמה, נכון? ואז היא יכולה לנוח, מה שיתקפל גם איתה זה אני שמקרין את כל היקום. אם אני לוקחת את זה בלשון ציורי, העניין הזה של שני פתחים, זאת אומרת, בחלק הזה שאני יוצאת החוצה, אני חוזרת דרך אחרת. כי בזה שאני יצאתי החוצה, אני קצת, זה סתום לי באיזשהו מקום. אני צריכה למצוא אולי פתח אחר בשביל החזרה. שהיא בדרך המחשבה. כן. החוצה זה אומר רק לאובייקט. לאובייקטים של החוץ. ואז מה שקורה כשהתודעה יוצאת לאובייקטים, היא מאמינה שהאובייקטים משפיעים עליה, כי הם בעצם מייצרים תגובתיות לאובייקטים, נכון? למה אני מאמין שאני צריך חומר או משהו איזון? כי בעצם אני תופס את זה. אם לא הייתי תופס את החומר, הייתי צריך אותו? היו לי יכול להיות אפילו מחשבות שאני צריך משהו שאני לא תופס אותו? מחסה. אה? מחסה. לא הייתי יודע. אם לא הייתי תופס מחסה, לא הייתי יודע שאני צריך את זה או רוצה את זה, נכון? רצון זה אחרי שאני תופס את האובייקט. אם לא ראיתם אובייקט, התודעה לא תרצה את זה, היא לא תדע. נכון? אז זה, היא הופכת את הסדר כשהיא תופסת את האובייקט, ואז היא מדמיינת, בגלל שהיא מאמינה שהיא אובייקט, שדרך האובייקט היא תחווה או תנוח בתוך מי שיעד. לא, אבל אז היא, כשהיא מבינה שאין שם את המנוחה, היא חוזרת. נכון. השאלה, כי אתה דיברת קודם על... השאלה, זאת אומרת, הדרך הזאת כבר לא פנויה. היא צריכה ליצור דרך חדשה בשביל החזרה. היא מפנה את המבט פנימה. כאילו, זאת אומרת, כאילו בלשון ציורי. הדרך החוצה הוא ללא מוצא. ולפעמים זה one way. מה זה אומר? אם אתה נוסע, ולפעמים אתה לא יכול לחזור באותה דרך. בסדר, זה רק הדרך היחידה החוצה זה פנימה. אין דרך אחרת. בסדר. אתה דיברת קודם על שתי... זה רק נראה ככה. זה רק נראה. מה זה אומר? כל עוד התודעה תופסת את המציאות, היא יכולה להתמסר לה. זה נקודת כניסה. מה זה להתמסר לה? זה להתיר את ההתנגדות לה, להתיר את הרצונות ואת האמונה שזה אמור להיות אחרת. ככל שהיא רואה שבעצם זה לא אמור להיות אחרת, זה כמו שזה, היא יכולה לנוח, היא פחות בתגובה, היא פחות נכנסת לתוך חלום, שזה רצון זה תנועה לעבר, נכון? אז היא יכולה לנוח. כי הרצון גורם לו לחוסר מנוחה, אם לא שמתם לב. ותודה. זה מבהיר לך? אי אפשר לראות שהקרנה של ה... אני הקולקטיבי מנקודת מבט של הניגו פיזי. זה אומר, זאת התודעה שחולמת בתוך המציאות, בתוך החלום, לא יכולה לראות את החלום, כי היא חולמת בתוך זה, נכון? כשהיא מפסיקה לחלום בתוך זה, פתאום יש את החלום, ואז כשהוא נעלם יש רק את עצמכם. בהיר? כי זה, כמו אם ניקח דוגמה, זה בועה אחת,
ובתוך העוד בועה קטנה. עכשיו ראיתי את זה. הבועה הקטנה היא לקודה בבועה של עצמה, היא לא יכולה, כשהיא מתפוגגת, נשארת הבועה הזאת. אם מתפוגגת, יש רק את עצמך. עכשיו ראיתי את זה. כי זה בעצם הדרך של התודעה לנוע חזרה לתוך עצמך. תוך מי שאין. בעצם כל זמן שאני נשארת בחקירה, איזה מחשבה שלי יצרה את המציאות הזאת, אני נשארת בתוך החלום. כן. לא יצאתי החוצה בכלל. נכון. אז אין מצב שאני אוכל לנוח כן, בתוך כי את עצמי. אומרת, מציאות כן. שלי, יש כן, אני, יש כן, אישי, כן, סיפור. כן, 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 אוקיי. כן. ראיתי את זה עכשיו. כן, זה שתי בועות, אין אי אפשר מהנקודת מבט. אני גוף פיזי, אני לא יכול. אני גוף פיזי, תראו כמה... אני גופיזי, זה אומר אני בתוך העולם, זה אומר אני בתוך המציאות, אין מצב, אני רק רוצה שיהיה לי משהו מהמציאות הזאת, שאני אהיה בסדר, שיהיה לי יותר ביטחון, נוחות, הנאה, הערכה, אישור, אהבה, זהו. אני לא, מה, יצרתי את זה? איך, לא יכול להיות, איך יצרתי את זה? אז עכשיו אני בתוך זה מנסה ליצור את המציאות שלי. שיהיה לי נוח יותר. כן, כן, אני מונה על ידי ביטחון. כן. או הישרדות, נוחות, הנאה, אישור, אהבה, הערכה, זה. פחד. אז זה מאפשר לראות ולשים את התודעה, היא פתאום, זה הכל במקום, בפרספקטיבה בהירה, לא מולבלת.